אני רוצה אבל כזה. תשאיר את היד, תחזיק את היד פה. לא, ככה, ככה. בטר, בטר לא עברים, מעבירים. זי, לא, קולוויה כמו לא... לא מתרושיסטס לס קוסטיאס, קומיסטק, אי, בשפוס אוקיור פרגו, מס, מס, דקה, האור הקרות שי. אין לנו זמן. בוא, לא נגיע לשום מקום. פשוט אדם פקוד. כן. קודם למלון. כן, כן.